שלום לכם, ראש ממשלת טורקיה מאשים את ישראל בגניבת מים ועל כל הנושא הזה אנחנו רוצים לשוחח עם פרופסור ארנון סופר, ראש כתדרת חייקין לגיאו-אסטרטגיה באוניברסיטת חיפה. שלום לך. שלום. אז שלום אתה לך. שומע את הדברים של ראש ממשלת טורקיה וכועס. יש לי הרבה סיבות לכעוס עליו. האיש שהתבטא בזהירות, כי אני הרבה מבקר בטורקיה, האיש, האיש משתולל אפילו. אני מחזיק ספר שלי, נערות של אש, עוד מ-92, עדכנתי אותו ב-96. ותראה מה, מה, איך, איך, איך בלוף הולך וצומח. ישראל, יש לה תוכנית לטוט 400 מיליון, כותב את זה ערבי אחד, ואחר כך ישראל עומדת לקחת את המים, זה סיפור על תוכנית קוטון. פרימקוב, שהיה איש מאוד חשוב בברית המועצות, או ישראל כבר החלה בהטיית הליטני. פרסום ערבי לישראל חוששת, היה לי אינצידנט מעניין עם אחד מגדולי חוקרי המים בארצות הברית, שמופיע בסנאט, ותקשיב מה הוא אומר. בשל מצוקת מים אמיתית, ישראל מארגנת מבצע של העברת מים במכליות מהליטני לתחומה. נו, וזה בלוף. אמרתי לו, לא, אולי אנחנו עם מטורף, אבל אנחנו לא טיפשים. אתה מבין מה זה לקחת מכליות עם חלב, לרדת להליטני ולהעלות אותם? אתה יודע איזה מחיר זה? חוץ מזה, תגיד לי... זאת אומרת, זה הכל המצאות אין, אין איזה שחר? וכל אחד בעולם הערבי הלא רוצה להיות אקדמאי, אחד מצטט את השני ואני מביא את הכל. ויום אחד החלטתי לפרסם את זה בביטאון שאחד החשובים במיטלי איסטרן סטאדיס בלונדון. את הטענות ואת ההכחשתם. ואת חשתם. התשובה שלי, okay. ואז אמרתי, רבותיי, תגידו לי, אנחנו עם חליות חלב נגנוב מים, אתם השתגעתם? תגידו לי, אין יוניפיל שרואה, ואני אספר לך קוריוז מדהים מה שעשיתי. לקחתי את פרופסור טוני אלן ברכב שלי, מראש הנקרה עד החרמון, ואמרתי, בכל נקודה שתראה שגונבים מים, או אתה חושד, נעצור. יש לי מפתחות מצהל לכל השערים ונבדוק. לקחתי את פרופסור קולינס האמריקאי עם אוטו של השגרירות האמריקאית וחזרנו על הציון ואז תקשיב מה אומר אותו פרופסור שהופיע בסנאט. אכן אני מתנצל השמועות היו שמועות כזב הן לא אומתו ומיד הוא מוסיף אבל ישראל לוקחת מאה מיליון. <אח> שים לב זה נכון יש גרביטציה אז המים של החצבני נכנסים לישראל אז אם המים שיורדים בגרביטציה זו גניבה, אז אני מבין איזה קריקטורה אז זה. יכול להיות שלזה מתכוון ראש ממשלת טורקיה, לגרביטציה הזו? ראש הזאת? ממשלה של טורקיה לקח סיפור מלפני 30 שנה והניח אותו השבוע על השולחן. שאין לו קשר למציאות, אפילו לא אחוז וחצי okay, אחוז. טוב, אז אולי כדאי שתשלח לו את הספר שלך. אבל אתה אומר, אם כבר uh, טורקיה מדברת על uh, מים, כדאי להזכיר גם את גנבת המים שלה מסוריה. בוא, אני אספר לך סיפור שכל פעם אני בהרצאות אומר, כששומעים אותי, יכול להיות שאני ההזוי. ב-1989, טורקיה מחליטה מיידית למלא את סכר אטאטורק החדש. בכל מקום בעולם מקובל שלאט לאט עם השנים המאגר הולך וגדל כמו שהיה בין נאצר וסכר אסואן אבל טורקיה לא מתייחסת לערבים היא מודיעה לאסד תתרחץ עכשיו יותר כי בקרוב אני סוגרת okay. ותקשיב אמיר מה שקרה ב-15 בינואר 1990 טורקיה סוגרת את נהר הפרת נהר בינלאומי גדול בפעם הראשונה בהיסטוריה מדינה עילית סוגרת למדינה תחתית באופן מוחלט את המים ובמשך חודש אין מים בסוריה מעשה הפיראטיות הכי גדול בהיסטוריה האנושית mm -hmm. ואחרי חודש הם חוזרים ופותחים כשבדרך עוד היה אפיזודה כשאסד mm -hmm. מתחנן לראש ממשלת טורקיה למה אתה סוגר הוא אומר יש לי בעיות טכניות מה זה טכני אתה מאמן ארמנים להרוג דיפלומטים אתה מחזיק את טוצ'לאן זוהי טורקיה מה שהיא עשתה זה לא יאומן אבל אני אשלים בעוד סיפור אחד נורא כן. מעניין, וזה כדאי לזכור את זה. מצרים, שתמיד גם מדברת יפה, באמת במצב נואש עם המים, עם האוכלוסייה שלה, היא לוקחת את כל המים של הנילוס לעצמה, היא לא מותירה לסודאן, היא לא מותירה לאתיופיה, לא למדינות האקווטוריות, תשאל איך זה יכול להיות, הלוא היא למטה והם למעלה, כן. בעזרת הפחדה צבאית, היא מתכננת תוכנית שנקראת העמק החדש, היא צריכה עוד תשעה מיליארד קוב מים, מאיפה, מהשחורים שלמעלה, של כך שכשבאים לישראל בטענות כדאי שכולם יבדקו מה שקורה. אני מסכם, סיפור הליטני זה שטויות שמזמן כבר ירדו מסדר היום וגם הערבים ידידיי בלבנון כבר הפסיקו להשת... לצטט את זה, מיסטר נאפה הלבנוני אמריקאי הפסיק להשתמש בזה, הופיעה טורקיה ובלבל את המוח. שטורקיה תספר לעולם מה היא עשתה בפרט ושמצרים תספר מה היא עושה בעצמה. פרופסור נון סופר, תודה רבה לך על דבריך.